אני מודיע היום שבכוונתי לפעול בכל כוחי כדי להקים ממשלת אחדות לאומית יחד עם ידידי יאיר לפיד, כדי שבעזרת השם ביחד נחלץ את המדינה מהסחרור ונחזיר את ישראל למסלולה. המשבר הפוליטי בישראל הוא חסר תקדים ברמה עולמית. אפשר ללכת לבחירות חמישיות, שישיות, עשיריות, לפרק את קירות המדינה לבנה אחר לבנה, עד שהבית שלנו ייפול עלינו. ואפשר לעצור את הטירוף ולקחת אחריות. שמעתי את נפתלי בנט. לצערי, הוא שוב מוליך שולל את הציבור. אותם שקרים, אותם סיסמאות חלולות ונבובות על שנאה ופילוג ממי שנותן את ידו לשנאה ולפילוג. במקום להקים ממשלת שמאל מסוכנת למדינת ישראל, מיד עם סיום המנדט של לפיד, אפשר להקים ממשלת ימין טובה למדינת ישראל.